היום יום שני, ואני הולך להיות בחנות של נינטנדו, אז אם אתם במקרה מגיעים, זה בדיזיגונף סנטר בתל אביב, תבואו, בשש הם פותחים את זה לקהל, אני אהיה שם לפחות בחצי שעה הראשונה, אז אם אתם כבר באזור, תבואו, תגידו שלום, נחמד. אני לא יודע מה הם יציגו, אבל זה הכל נינטנדו, אז מה יכול להיות רע? אגב, זה האולפן החדש, אנחנו נדבר על זה מחר בשידור החיים, 3:30, בינתיים היום, בואו, אם אתם באזור, יהיה נחמד מאוד. נתראה.